רדיותרפיה זה טיפול באמצעות קרינה באנרגיות גבוהות כדי להשמיד גידולים, בדרך כלל סרטנים. היום לפחות 50% מהמטופלים במכון אונקולוגי מקבלים טיפול קרינתי. הרדיותרפיה שורפת את הגידול, אבל באופן ביולוגי. זאת אומרת, היא בעצם משמידה או מחסלת את אפשרות החלוקה של התאים הסרטניים. היא ניתנת במספר מנות קרינה, והסיבה היא שבין מנה למנה התאים הבריאים יכולים להתאושש. והמטרה שלנו היא בעצם לתת מנה שתשמיד את הגידול הסרטני, אבל תאפשר התאוששות של התאים הבריאים כדי להמעיט את תופעות הלוואי. קיימות מספר אפשרויות של טיפול קרינתי. אפשר לתת את הטיפול כטיפול יחיד ובלעדי, טיפול בשילוב עם קמותרפיה. אנחנו נותנים את הטיפול לפני הניתוח, על מנת להקטין את הגידול ולהקל על הניתוח. לאחר הניתוח, למנוע את האישנות מקומית, ובחלק של המקרים, מטופל מקבל את הטיפול להקל כאבים בעצמות, להקל על הדימום, להקל על הכאבים במקומות אחרים. ויש מחלות כמו סרטן הרמונית, סרטן עור, סרטן מיתרי קול, סרטן לא אף, שטיפול קרינתי הוא הטיפול היחיד לריפוי החולה. המטופל מוזמן קודם כל לסימולציה שהיא סריקת CT. בסימולציה הוא מושקב בתנוחת טיפול, ואנחנו משתמשים באמצעי קיבוע על פי האזור המטופל. כל מטופל עובר הדמיה תלת-ממדית, ובשילוב עם מערכות המחשוב המשוכללות שלנו, אנחנו יכולים לעצב את הקרן כך שתפגע רק בגידול. במהלך הסימולציה אנחנו עושים למטופל 3 קעקועים, כדי שנוכל אחר כך למקם אותו בחדר, היות ויש בדרך כלל כשבועיים בין תחילת הטיפול לבין הסימולציה. הטיפול נמשך בין 5 ל-15 דקות. החולה לא מרגיש שום דבר בזמן הטיפול, שום מכשיר לא נוגע בו. בדרך כלל מדובר בין 5 ל-35 טיפולים. במהלך הטיפול המטופל נמצא במעקב צמוד גם של רופא קרינה, גם של אחות, וגם כן אנחנו מבצעים בדיקה מיוחדת בזמן הטיפול לוודא שהקרינה ניתנת למקום שתוכנן. היחידה לרדיותרפיה באסותא רמת החייל מציעה למטופליה בדיקות וטיפולים בזמינות גבוהה. ביחידה מיישמים את הפרוטוקולים הטיפוליים המתקדמים מסוגם, המאפשרים רמת דיוק גבוהה ביותר. הטיפול ביחידה נעשה בעזרת מאיץ מהמתקדמים בעולם. טיפול קרינתי מודרני זה לא טיפול מסוכן. אנחנו רואים פחות תופעות לוואי מהטיפול קרינתי, ואנחנו רואים יותר ויותר הצלחות של הטיפול.